הקדמה לספר הזוהר, אות נון א'. ודע שהתשובה והטהרה אינה מקובלת זולת שתהיה בקביעות מוחלטת שלא ישוב לכסלו עוד. זאת אומרת, אתה לא יכול לעשות תשובה ולהגיד, טוב, אתמול הייתי בסדר, אז אני... תוותר לי. לא, זה צריך להיות דבר קבוע. מה זה דבר קבוע? לדעת שזה בנפשך דבר בלתי משתנה. וזה שכתוב, היכי די מתשובה, עד שיעיד עליו כמה היא מידת התשובה, עד שיעיד עליו יודע את העלומות, שלא ישוב לכסלעות. זו המידה. אז אם ככה לא עשית תשובה, אם חזרת לכסלך. אם עשית שוב את אותו דבר, ורגע, אבל אני הייתי הרבה זמן בסדר, עוד לא עשית תשובה. זה לא נקרא תשובה. תשובה, שזה דבר סופי כבר, ונמצא. שמה שאמרנו, שאם אדם מתאר את חלק הדומם מהרצון לקבל שבו, שהוא זורה לפרצוף נפש די עשייה, ועולה ומלביש על ספירת המלכות די יצירה, די עשייה, סליחה. עוד פעם, שהוא זוכה לפרצוף נפש די עשייה, ועולה ומלביש את ספירת המלכות די עשייה. זה השלב הראשון. היינו ודאי שיזכה בתארת חלק הדומם בקביעות מוחלטת. לעתים, יש מצבים בעולה ויורד, שבן אדם, לעתים באמצע חייו, מרגיש כל מיני בחינות, של כל מיני דברים שקורים לו בחיים, כל מיני רגעים שבהם, הוא מרגיש שהוא משיג משהו. אבל זה לא אומר שהוא קנה את המדרגה הזאת בקביעות. אחת הבעיות הגדולות של בני אדם שרוצים להראות שהם קנו משהו בקביעות, למרות שהם קנו חלקים קטנים. ומדי פעם רק. ואז כשהם קנו משהו קטן, הם הפכו את זה לכל ישותם. והם רוצים שתסמוך עליהם בהכל, בגלל שפעם הייתה להם איזשהו נצנות של משהו, והיה להם. זה לא שלא היה להם. אבל מתוך זה הם רוצים שכל כולך או כל כולם ייחשב לפי אותו רגע פרטי. וזה לא אפשרי. אותו דבר למדנו בענייני האהבה בין אדם לשני. צריכים לבנות אווירת נפש. דהיינו איזושהי קביעות. ולא רק מקרה פרטי. זה נכון שהמקרים הפרטיים צריכים להוביל לכלל, לגלות את הכלל שקיים בכל מדרגה ומדרגה. אבל אי אפשר להסתמך על מקרים פרטיים שדרכם נשפוט את עצמנו. הרבה אנשים אוהבים, האנשים התאוותנים, או החומרנים, או החיצוניים, אוהבים את מידת ההפתעה. אתם מכירים את זה? שאוהבים להפתיע. למה? תהיה שמח באותה נקודת הפתעה. אבל זה לא מספיק. צריכים לדעת שמעבר לנקודת ההפתעה צריכים לקנות משהו בקביעות. אז הפתעת את הבן אדם ואחר כך אתה רואה שהבן אדם בכלל לא נמצא איתך. הוא נמצא בכלל במקום אחר. ואתה שואל, מה קרה? הרי היה כל כך נחמד ביחד, אבל זה היה משהו זמני. לא לחפש אקסטזות. אפשר לפעמים, אבל לא לחשוב שאתה שם כשאתה מקבל את זה. זה טוב לעצלנים, זה לא טוב לבנות על זה את החיים. כשבונים על זה את החיים, אז כל החיים נראים מבולבלים. הבלבול נובע מכך שרוצים את את הדבר הרגעי במקום לבקש את הדבר השלם. הדבר השלם צריך להיות בקביעות. השאלה בתוך נפשנו למה אנחנו שואפים. אפילו כשאתה לומד משהו, האם אתה רוצה עכשיו לדעת את הנקודה הזאת, או שאתה רוצה באמת שזה יקבע בנפשך? תראו, יש דברים שנקבעו בנפשנו. אפשר בן אדם חזר בתשובה, באופן קבוע הוא הולך עם כיפה. אין לו יותר שאלה.
הוא החליט לשמור שבת, הוא באופן קבוע לא מדליק אש בשבת, שומר שבת. פחות לפי מה שהוא יודע ששומרים שבת. אבל בדברים הברורים לו, אפשר לא להדליק אש. גם אם נותנים לו 100,000 דולר, הוא לא מדליק אש בשבת. כי זה כבר נחלט בנפשו. כך אני צריך. זה נקרא שלא ישוב לכסלון. לכן כל אדם צריך לראות שהוא יודע לרדוף אחר הדבר התמידי. מה עושה את הדבר לתמידי? מה ההבדל? איך אני אדע לזהות כשאני רודף אחרי משהו? איך אני אדע לזהות אם זה דבר תמידי או דבר זמני? תמיד צריך להסתכל על מושא הפעולה, על מושא הדבר הנצרך. אם המושא הוא מושא נצחי או מושא רגעי, האם כל מה שאני רוצה זה לאכול גלידה משותפת? אם אני בונה את היחסים על שיתוף למטרה שהיא מטרה יותר ארוכת טווח, גם בזמן וגם במקום, אז אני יכול לבנות דבר יותר קבוע. אבל אם זה דבר זמני מאוד, אם המטרה היא מטרה זמנית, אז אנחנו לא יכולים בשום אופן לבנות דבר אמיתי. כי ברגע שזה נגמר, זה יכול להיות מסיבה שעשינו יחד. ברגע שזה נגמר, אנחנו מסיימים את הבחינה הזו שלנו, ולא יכולים לפעול את הדבר האמיתי. היינו ודאי. שיזכה בתארת חלק הדומם בקביעות מוחלטת, באופן שלא ישוב לכסלו עוד. ואז יכול לעלות לעולם עשייה הרוחני. כי יש לו טהרה והשוואת הצורה בהחלט לעולם ההוא. אומנם, זאת אומרת, אם אתה מוכן לפעול לפי חוקים רוחניים, באופן קבוע, בלי להתבלבל, בא לך משהו גשמי, אתה שם אותו בצד. יש לך ערכים מאוד מאוד ברורים. שהדברים הרוחניים יותר חשובים אצלך מדברים גשמיים. תראו, כשאנחנו אוהבים מישהו, אז זה מאוד קל לנו. כשאנחנו אוהבים את עצמנו, מאוד קל לנו. זה ודאי לנו שהערכים שלנו, הרוחניים, הם יותר חשובים מהערכים הגשמיים שלנו. זה ודאי לנו ככה, רק זה לא מורגש תמיד. כשאנחנו רוצים לעשות חשבון נפשי, אז אנחנו רואים שזה ככה. לכן כדאי גם לפעול כך. צריכים בהתחלה להכריח את עצמנו. אבל אם בן אדם איזושהי תקופה מכריח את עצמו, אחר כך זה דבר טבעי לו. זה לא דבר מסובך לחיות ככה. כמו שזה לא מסובך ללכת עם כיפה. כמו שזה לא מסובך להיות טבעוני. כמו שזה לא מסובך לאכול כשר. אלה דברים פשוטים, רק צריכים להתרגל אליהם. צריכים לקבע את זה בנפשנו. בואו מטעם שכל עולם העשייה, בכל אי ספירות ככה פתאום שבו, אינם אלא בחינת מלכות לבד, שיחסה רק לתארת הדומן לבד. והאי ספירות, האי הספירות הן רק האי חלקי המלכות. ועל כן, כיוון שכבר זכה על כל פנים בתארת חלק הדומם שמרצון לקבל, כבר יש לו השוואת הצורה לכל עולם העשייה. אלא, כיוון שכל ספירה וספירה מעולם העשייה מקבלת מהבחינה שכנגדה, בעולמות העליונים ממנו. לא הבנתי. כן. ברור. זאת אומרת, באמת, אנחנו מכירים את הציור הזה. שאם למשל,
אני נמצא פה. וזה דומם. כל זה מדרגת הדומם. ופה זה מדרגת הצומר. אז זה הדומם זה צומר. וזה פה מדרגת החי. פה זה הדומם. אנחנו עכשיו לכיוון הזה. לרוחב. פה יהיה צומח חי. אז למשל, אם אני רוצה לקבל למדרגת הצומח בחלק הדומם, ואחד אני מקבל כמובן מהדומם שבצומח, אם אני רוצה לקבל לחי, איפה אני צריך לקבל? מהדומם שבחי, כי אני מקבל למדרגת הדומם. אם אני רוצה לקבל למדרגת המדבר, למדבר של הדומם, איפה אני אקבל? מהדומם של המדבר, וכן הלאה. זה לא אומר שכבר זכיתי בזה, אבל משם יש לי הערה, וכן הלאה. עד שאני זוכה לכל המדרגות באופן הזה, ואחר כך אני צריך לקבל את האור. אלא כיוון שכל ספירה וספירה בעולם עשייה מקבלת בחינה שכנגדה בעולמות העליונים ממנו. זה בחינה שכנגדה. דומם, אין לו בחינה שכנגדו בעולם העליון. צומח מקבל מדומם שבצומח. חי מקבל מדומם שבחי. מדבר מקבל מדומם שבמדבר. למשל, ספירת התפארת דעשייה מקבלת מעולם הציעה, סליחה, מעולם היצירה. זה תפארת. מדרגת הצומח זה תפארת. מאיפה היא מקבלת? מעולם היצירה, שכולו מבחינת תפארת, ואור הרוח. מאיפה היא מקבלת? מפה. הכל לא אמר לנו מאיפה מפה. ספירת בינה דעשייה מקבלת מעולם הבריאה, שכולו מבחינת נשמה. וספירת חוכמה דעשייה מקבלת מעולם הצילות, שכולו חוכמה ואור החיה. ולפיך, אף על פי שלא תהיה ערן החלק הדומם בקביעות, מכל מקום אם תהיה שאר ג' חלקי הרצון לקבל שלו, על כל פנים שלא בקביעות, יכול לקבל גם רוח, נשמה, חיה, מתפארת בינה וחוכמה דעשייה. אלא רק שלא בקביעות. מה אומר? אפילו אם לא תהיה את הדומם בקביעות, זאת אומרת את כל הדומם, אם תאר שער ג' חלקי הרצון לקבל שלו, על כל פנים שלא בקביעות, יכול לקבל גם נשמה, גם רוח, נשמה חיה מתפארת ובינה וחוכמה דעשייה, אלא רק שלא בקביעות, כי בשעה שנתעורר שוב אחד מג' חלקי הרצון לקבל שלו, יצא תכף מאבד האורות האלה. זאת אומרת, הוא אומר לנו שהוא יכול לקבל גם חלקים גדולים מפעם לפעם, אבל לא בקביעות. ואם זה לא בקביעות, אז לא נקרא שיש לו אותם. רק כשמקבל את זה בקביעות, עד שיעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לכסלות, זה אומר שיש לו אותם בקביעות ולא ישוב לכסלות.